שלום וברכה. אדם שיושב בבית שלו ומתעסק במה שצריך, קורא ספר, קם אחר כך עוזר לאשתו באיזה משהו במטבח, הולך מטפל משהו מסדר בחדר, או האישה נמצאת בבית במטבח, בבית עושה כביסות, עושה בישולים, עושה כל מה שצריך, ותוך כדי רוצים לשתות או לאכול, לשתות שתייה או לאכול איזשהו פרי, תפוח, אגס, קלמנטינה וכדומה, מברכים שהכל נהיה בדברו, בורא פרי העץ. אחר כך, אחרי זה שעתיים, עוד פעם רוצים לשתות או לאכול פרי. האם צריכים לברך או לא? אז הכלל הוא כך. אם יצאו החוצה, אפילו לחדר מדרגות, כל שכן יצאו מהבניין, בוודאי שצריכים לחזור לברך, כי שינוי מקום מהווה היסח הדעת. אם נשארו בתוך הבית, אז הדבר תלוי. אם ששתו או אכלו את הפירות, סיימו לשתות או לאכול את הפירות, אז הסיחו את דעתם מהנושא של השתייה או האכילה. זה נקרא, סילקו את עצמם מהמעשה של השתייה או האכילה. כמו למשל בשתייה, אדם הולך, פותח את המקרר, מוציא בקבוק, מוזג לו כוס מים, שותה, מברך שהכל, שותה, מברך נפשות, מחזיר את הכוס למקום, מחזיר את הבקבוק למקום, הוא סיים עם השתייה. אחר כך עוד שעתיים, זה משהו חדש, זה נקרא השיח דעת, הוא סילק דעתו, סילק את עצמו מהמצב הזה, חוזר לברך. אותו דבר לקח פרי, קילף, ברך ברכה ראשונה, סיים, ברך ברכה אחרונה, שם את הקליפות בפח, שטף ידיים, הוא סיים עם הפרי. אז זה נחשב סילוק, ואחר כך צריך לברך שוב מחדש. אבל אם הוא לקח את הבקבוק, מזג לו כוס מים, שתה, הניח את הכוס, סיים לשתות כרגע, אבל עדיין הוא לא החזיר את הכוס. למה? הוא יודע, מסתבר עוד מעט, עוד חצי שעה, שאני עוד פעם רוצה לשתות, הוא יחסית באותו מצב, הוא מתעסק באותו מקום, באותו מצב, עדיין דעתו שאם אני רוצה לשתות, אני מזג לי עוד כוס. אז זה נקרא שהוא לא סילק את עצמו, כי הנה, הכוס עדיין נשארה כאן, או הבקבוק עדיין נשאר מחוץ למקרר. וכן על זה הדרך, או אדם יושב עכשיו איזה שעתיים, עושה עבודות משרד, ותוך הדברים האלו שהוא עושה, אז הוא עכשיו מברך ברכה ראשונה, וגם אם הוא סיים כרגע, הוא יודע שאולי עוד רגע הוא יקום יביא עוד, אז עדיין זה נקרא שהוא לא יסיח דעת, אבל אם הוא הוציא מה שהיה לו, סיים, ברך ברכה אחרונה, והוא מבחינתו סיים עם העניין, הוא סילק דעתו מהעניין, פתאום אחר כך יש לו רצון חדש, משהו חדש שלא היה לפני כן, באופן כזה חוזר לברך.